פעם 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 פעם. אלה הצלילים הידועים מתוך מולדובה של סמטנה. נכון. וכל מי שככה בעל אוזן פקוחה יודע שזו מעין התקווה. מעין התקווה. הדמיון הזה עורר במשך שנים את סקרנותם של שרי התקווה, והשאלה שעוררה סטרית בלצן, שהיא מוסיקולוגית ומחנכת פדגוגית וחוקרת, היא מה מקורה של הנעימה הזאת ומה מקורם של המילים האלה. שלום לך, דוקטור בלצן. שלום ירון. טוב, אחרי 8 שנים של מחקר, את הגעת לפסקאות המוסיקליות, הפסוקים המוסיקליים הראשונים, שלדעתך משם צומחת התקווה. מה הם? ולמזלי, הם שלנו. הדבר הכי הכי עתיק זה שיר תפילה בשם ברכת טל, שהולך ככה. לך לשלום גשם ובוא לשלום טל, כי רב להופתיע ומוריד הטל. השיר שירתי ואשים דיברתי, והגביר השפתי לצור ישועתי. וזה שלנו, זה מ-1400 לספירה. 1400 לספירה? 1400 לספירה, מילים של רבי יצחק בר ששת, מיהדות ספרד, ברכת טל. ספרד או פרובנס כבר? זה עדיין ספרד, כן. 1400. כן. לך לשלום גשם, הוא אומר, בוא בשלום טל. הוא נפרד מהחורף. והלחן שלנו, תפילה. תפילה כן. יהודית ספרדית. ומשם זה מתחיל להתגלגל. את מוצאת איזה קשר לטעמי המקרא, או לאיזה סוג של סימונים מוסיקליים שיהודים נהגו להשתמש בהם? קודם כל זה מופיע... נועם שריף למשל טוען שהוא יכול לזהות כל מלחין את מוצאו היהודי על פי המוסיקה שהוא כותב. משהו מהדהד אצלנו מתקופת הלוויים, אם תשאלי אותו, ששרו בבית המקדש. אז אם אני אשאל את נועם חברי, הוא יגיד לי שהמינוריות הזאת של לך לשלום גשם ובוא לשלום טל, יש בה משהו מאוד מאוד יהודי, ושזאת מנגינה מאוד מאוד ארכאית, וגם אב טיפוס של איזה סולם שמצפה לעלות למעלה ויורד למטה. איפה את שמעת את המוסיקה? היא נשמרה באיזשהו? המוזיקה הזאת נשמרה בבתי כנסת ספרדיים, בבתי ספר כנסת של גיברלטר, של פורטוגל, ורואים שהמקהלה הייתה שרה את זה, עם סימונים כללים ראשוניים של כתב כתבים. ולאן הלחן הזה נדד? זה 1400, ב-1492 גירשו את כל יהודי ספרד, והם הלכו לחופים הקרובים. חלק מהם הלכו למנטובה שבאיטליה, ואז הספרדים שלנו במנטובה פגשו את סלומונה דה רוסי, מלחין יהודי חשוב במנטובה, הוא שמע את המנגינה, והעניק אותה בירושה, והיא הפכה להיות להיט איטלקי, שהולך לפוג'י פוג'י פוג'י אמורה מיו, פוג'י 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 אמורה מיו, פוג'י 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 אמורה מיו, וזה היה להיט היסטרי אמורה מיו האהובתי. האהובתי, ברחה ממני, אוי ואבוי, ברחה מגן העדן שלי. ואז במשך 150 שנה המנגינה הזאת הייתה להיט היסטרי באיטליה. ואז בא לאיטליה ב-1750. מוצרט, ילד פלא, שאבא שלו שלח אותו לאיטליה ללמוד אופרה. הוא לקח את המנגינה הזאת, כתב עליה וריאציה לפסנתר והביא אותה לווינה. אנחנו כבר ב-1790. מווינה היא נדדה למעלה והפכה להיות שיר צוענים רומני, שהולך לפנצ'ה אלקטריצ'יטטה צפרטה סיבפור אינקנוארה ואפלטה מרגוטה פרזו. ועכשיו החלק השני, קט בטרייניירה ומוי סימנאו קרוי קולבוי אוי שעה אוי שעה אוי שעה אוי שעה, שזה הזקנים היו גם צעירים ונסו רק בעגלות שברים אוי שעה אוי שעה נפש יהודי הומיה. לפני שתמשיכי, אני רק רוצה לומר שהמחקר שלך שנמשך 8 שנים, 8 שנים, בסופו של דבר תועד בספר, והועלה גם על 2 תקליטורים, ושר החינוך שהיה אצלנו בתוכנית בראשיתה, החליט לאמץ את זה לתוכנית הלימודים של בתי הספר. אני חושב שזה מעשה נפלא. זה שיש בו הכל. יש פה היסטוריה, ויש פה מוסיקה, ויש פה מוסיקה מוכרת, ויש פה פטריוטיזם. והכי חשוב שיש פה תקווה. תשמע,
יש לנו קצת הרגשה במדינה הזאת שאין כבר תקווה, הכל אכזבה, אנחנו נורא מוחזבים לאן המנגינה הלכה, לאן המדינה הלכה. כל פעם שמראיינים אותו על ההמנון אומרים לי, הוא גנוב, הוא גנוב, הוא גנוב, הכל גנוב. רגע, תפילת יהודי ספרד זה לא גנוב. יש תקווה בתוך הסיפור הזה. וסמטנה שכתב את למולדובה, שתמיד חשבנו שממנו גנבנו, ולקח את הסולם והפך אותו למים בהרים, שהופכים המים של הנהר הצ'כי. הוא עצמו אמר שהוא לקח את זה ממנגינה עממית שכל עמי מזרח אירופה והיהודים בתוכם שותפים אליה. נצטרך לסיים פה למרות שרק לדעתי רק התחלנו. ועוד לא סיפרנו על מוצאן של המילים. שגם זה סיפור שאת חקרת. שמתוך 8 שורות, 5 שורות זה אימבר, אבל מה שהכי יפה בהמנון שלנו, מה שהכי התלהבתי ממנו, זה שההמנון הזה בעצם הוא סיפור באיזה ערנפין של עם שלם. כי זה גם אימבר לא כתב את כל המילים. הוא כתב עוד לא אבדה תקוותנו, והתייחס ליבשו עצמותינו אבדה תקוותנו. כי זה גם אימבר לא כתב את כל המילים. הוא כתב עוד לא אבדה תקוותנו, והתייחס ליבשו עצמותינו אבדה תקוותנו. יחזקאל, נכון? יחזקאל למד זין חזון העצמות היבשות. אבל הוא כתב לשוב לארץ אבותינו, לעיר שבה דוד חנה, וזה היה רבי יהודה לייב מטמון כהן, מנהל גימנסיה בראשון לציון, שעשה מזה להיות עם חופשי בארצנו. רק עוד מילה אחת, מתי מדינת ישראל החליטה שזהו המנונה? זה לקח המון שנים. קודם כל זאת הייתה החלטה ספונטנית. זה לא ב-48. לא, ב-2004 זה עוגן בחוק. רק אז? כי אי אפשר היה להעביר את זה. רק שאיוב קרא, חבר הכנסת הדרוזי, היה בוועדה, הוא הצליח להעביר את זה, שנפש יהודי הומייה זה לא נגד המיעוטים בישראל, ורק ב-2004 זה עבר. ועוד דבר אחד בנימה אישית. נוכל להפסיק, נצטרך לסיים פה את השיחה. מה, יש לך משפט אחד? יש לי משפט אחד. יש לי משפט אחד. וזה שרוב השנה אני מנגנת שופן ובטהובן. ובדרך כלל אני לא עוסקת בציוניות ואני לא מורה, אני פסנתרנית. אבל כשעשיתי בפעם הראשונה את התוכנית הזאת, ישב בקהל אבא שלי, ובפעם הראשונה בחיים והאחרונה ראיתי אותו בוכה. ואז הבנתי שיש תקווה. תודה רבה.